היי כולם, היי בנות. כמו שאתם יודעים בכותרת, היום אני מראה מה קניתי לבית הספר. אז בואו נתחיל. קודם הכי חשוב זה התיק שלנו. תיק עם מקרונים. ימי. עם המקרונים. זה לא חדש, זה סבתא שלי קנתה לי, אז רציתי לשים אותו פה. אז זה תיק כזה גדול, לא כל כך גדול, אז תקשיבו, אני לא משוויצה, פשוט אני רוצה להראות לכם, כי כולם ביוטיוב מראים מה הם קנו לבית ספר. אז פה זה כיס קטן, נגיד לפלאפונים, אני לא יכולה פשוט עם יד אחת. הנה עכשיו אני אפתח אותו. לא כל כך מעניין כי שם הכל שחור. אז בואו נעבור לכיס הבא. בכיס השני יש כבר קולר כזה פה, כמו שיש פה, יש כזה פה. אז בשני עכשיו אני אפתח ואראה לכם. אז בכיס השני יש כזה דבר, זה עוד כיס ועוד כיסים קטנים. ויש פה את הדברים, נגיד שם, טלפון וזה. הוא גם קטן, ושם אפשר לשים אוכל. אז בואו לכיס השלישי. בכיס השלישי הוא גם לא כל כך גדול, אבל כן גדול, ושם אני אראה לכם אחר כך מה שמתי. הוא גם גדול כזה, ואחרי שאני אראה לכם את התיק שלי, אני מראה איזה ספרים קניתי. טוב, הוא גם גדול, אז בואו נמשיך לאחרון חביב, לכיס האחרון חביב בתיק הלא כל כך גדול הזה והיפה. אבל נראה לי גם התיקים שלכם יפים. אז בכיס האחרון, בטח שהוא גדול מאוד, והוצאתי משם מה שהיה שם בגלל שאני אמרתי, אחרי שאני אראה את התיק, אני אראה לכם מה קניתי. אז הנה, הוא מאוד גדול, לא רואים לכם כלום, אז אני אעשה ככה. טוב, אז בואו נעבור לדברים. מה שהיה בכיס הגדול האחרון חביב, זה. אני מאוד אוהבת טרולים, ואפילו יש פה מדבקת טרולים. אני לא אומרת לכם את זה כיתה. פשוט אני אעשה ככה. גם כי אני אוהבת מאוד המון דברים. כזה קלסר כזה קטן שאפשר, עם גומיות שאפשר לפתוח. אתם יודעים, ושמים שם ציורים שלכם וזה. אז הוא עם טרולים. אז בואו נמשיך למה שהיה פה. מה שהיה פה אני עכשיו יוציא. קודם אני אראה לכם את הקלמר. הקלמר ככה. ועכשיו אני אפתח אותו ויראה לכם מה היה בו. רציתי להגיד מה יש בו. זה דברים שלא כל כך אפשר להתרגש, אבל מחדד צום שמאוד אהבתי. הוא מאוד נטורלי, שמתי פה כי הוא לא כל כך גדול, שמתי פה מספריים ודבק, ובשני רק מרקרים. אז בואו נמשיך לזה. כמו שכולם יודעים, זה שומר עפרונות. יש לי פה עפרונות, עט ושתי מחקים, והוא לבן. בואו נמשיך ליומן וזה. זה שומר מחברות שלכל אחד יש. נגיד שמים פה מחברות, פה, והם שמורים. עכשיו נעבור ליומן. יומן של צום ל-2018 ו-2017, אז אני לא מחליפה יומן, מתי שאני אהיה בכיתה הבאה. אז הוא מאוד יפה,